המשותפת, והיא תהיה מספר 3 או 4. נכון. בכנסת, זה גם כן מין דבר מעניין. טוב, יהיה מעניין בכל מקרה. אני רוצה להודות לך, אריה, על ההשתתפות בתוכנית. תודה רבה רבה גם לבועז שפירה באולפן בתל אביב. אנחנו רוצים לעבור ולדבר קצת על הפן המדיני של הנאום של ראש הממשלה. זה היה רק יום שלישי, זה נראה כאילו לפני מי יודע כמה זמן. ואנחנו מאחרים את פרופסור יוסי שיין, נמצא באולפן בתל אביב. שלום אדוני, שבת שלום וחג שמח. שלום וברכה, חג שמח. טוב, אז אבק הנאום, איך נקרא, איך לומר את זה, שקע, זה אמנם לא רחוק, אבל הוא שקע. ואני רוצה לשאול אותך מה קורה בעצם, אוקיי, אז הוא נעם, ועכשיו מה קורה בוושינגטון? טוב, אתה יודע, כמו כל דבר אחר, אנחנו ראינו את הקליימקס של האירוע, ועכשיו אנחנו מתחילים להסתכל מהן התוצאות. ופה כבר צריך לראות, מתחילים לראות את התגובות, התגובות בעיתונות, מכל הכיוונים. ולאט לאט מתחילים להבין שהנאום הזה הוא נאום שהוא בהחלט הייתה לו השפעה על, הייתי אומר, על הציבוריות האמריקאית ואולי אפילו על חברי קונגרס, אבל הוא גם עשה ברמה המסוימת חדר כמעט הייתי אומר את האפידרמיס של המפלגה הדמוקרטית ותומכיה, בתובנה שהנה הגיע מנהיג שהוא מנהיג של מדינה זרה וערער על סמכותו של הנשיא האמריקאי ואולי אפילו זלזל בו. Okay. עכשיו, כשאתה מתחיל לראות את המאמרים, אתה מתחיל לראות בעצם את התגובות שהולכות ומתגברות כרגע, והדיון הזה הוא רק דיון שהתחיל, רגע, אני מאמין שהוא אומר... ילך וימשיך, ואנחנו גם מסתכלים על הבחירות בישראל. פרופסור שיין, תן לי להבין, מה שאתה אומר שהעובדה שהוא הרגיז יותר חזקה מהעובדה שהוא השפיע, שהוא ניסה לשנות, זה מה שאתה אומר? תראה, הרי מה השאלה? השאלה היא, האם השפיעו על המדיניות האמריקאית? קרי דיבר עוד קודם לכן בשימוע שהיה בקונגרס, והסביר להם איך ביבי טעה גם בסוגיה העיראקית, וביבי טעה בסוגיות אחרות, ולכן הוא אמר להם, תראו, נתניהו נוטה להגזמות. הנשיא אמר שהנאום הזה לא שינה מאומה. אחרים, כמובן, מקרב הרפובליקאים, באו ואמרו, אנחנו חשפנו למעשה את המדיניות החלשה הזאת של הנשיא, שהיא שזורה לאורך כל הדרך. עכשיו הקולות יורדים והשאלה היא איפה אנחנו מחפשים את ההשפעה. כן. בציבוריות האמריקאית, כפי שאמרתי, יש רבים שחושבים שהמעשה הזה להביא מנהיג של מדינה זרה שקורא תיגר בצורה חריפה ביותר על נשיא ארצות הברית ועל מדיניות ארצות הברית זה דבר שפוגע, ויש כמובן, אתה מסתכל, קבוצות, הקבוצה למשל של מכון ברוקינגס, שם הם יותר נוטים לדמוקרטים, רואים בדבר הזה פיאסקו ביחסי ישראל ארצות הברית. E.J. Dion בוושינגטון פוסט כותב שפה הייתה פגיעה אנושה ביחסי ישראל ארצות הברית שתלך ותחריף בשנתיים כמובן האחרונות של אובמה בבית הלבן. יש שטוענים שיש אולי איזה ילחץ על ארצות הברית, והנה אנחנו רואים את הדיון גם עם הסעודים. מי שבא לי, הייתי אומר, להגנתו של נתניהו במרכאות, הם דווקא הסעודים שמבקשים מקרי להיות יותר קשוח. יש דבר שבכלל הוא מאוד מעניין במזרח התיכון כרגע. הישראל שנמצאת פה באזור יכולה לקבל תמיכה מאותן מדינות, כולל כמובן מצרים שמתקיפה את החמאס כארגון טרור, כולל כמובן מהסעודים שמאוד פוחדים מהאיראנים, יותר מה שמקבלת, הייתי אומר, בוושינגטון. מה זה אומר לנו? זה אומר לנו שפה צריכים לחשוב על בריתות חדשות, ולא להתנגח עם וושינגטון, אלא לגייס את וושינגטון לקביעת הבריתות החדשות שהולכות ומתהוות במזרח התיכון. הכשל הגדול ביותר לדעתי של ראש הממשלה כרגע היה, שדווקא בעידן הזה שאפשר לאמץ את הנשיא, לעשות לו קואופטציה, למרות שאולי הוא שוגה בנושאים מסוימים, אנחנו נמצאים איתם בוויכוח. כפי שאמר הסנאטור מקיין, זוהי טרגדיה ביחסי ישראל-אמריקה. אינני יודע כמה זמן הטרגדיה הזאת תבשיל הלאה, או בהחלט אנשים גם רוצים להנמיך את הלהבות, אבל לבטח כל העניין הפורמלי היה ברמה הזאת איזשהו ניגוח של הנשיא, מבחינה הזאת שהוא חדר לתוך הפוליטיקה הפנימית האמריקאית בין רפובליקאים לבין דמוקרטים. ללא שום קשר, כפי שנתניהו עצמו אמר, אולי לא התכוונתי, וזה לא משנה כרגע התכוונו, לא התכוונו, התוצאה הייתה ברורה. כן, אז עכשיו אולי מילה או שתיים על, על מה יהיה הלאה. אנחנו מדברים על עוד קצת יותר משנתיים, נכון? שיש לאובמה בתפקיד הנשיא. הנשיא התחלף, הנשיא התחלף ב-20 בינואר 2017. אוקיי, אז בוא נראה מה יקרה. זאת אומרת, יש לנו נשיא לפרק זמן די ממושך. אפילו נשיא די משוחרר, צריך לומר, לפרק זמן די ממושך, הנשיא אובמה. איך אתה רואה את ההשפעה לטווח הזה של השנתיים האלה? אובמה ממשיך לכהן וממשלה ישראלית עם נתניהו, בהנחה שנתניהו מנצח את הבחירות. תראה, יש פה שני נושאים. אחד, אתה יודע, הנשיא אובמה
לקח גם את הסוגיה האיראנית והפך אותה לסוגיה מרכזית בעצם הגדרת משימתו הנשיאותית, ואמר אנחנו נבטיח שאיראן לא תהיה גרעינית. אם הוא אומר אנחנו נבטיח בתקופתי אם לא יהיו גרעינים במילא, הרי העסק הזה הוא לעשר שנים, אז הוא יכול להתכנס סביב הנושא הזה עשר שנים ואחרים יפתרו את הבעיה. יש את הצד השני כמובן, והצד השני הוא באמת ביקורת ברמה הזאת מול ראש ממשלת ישראל, עד כמה נוכל לעבוד איתו, וצריך לעבוד על נושאים אחרים. כפי שאמרתי מקודם, הנושא של השלום האזורי, האפשרויות האחרות. יש תפיסה בוושינגטון שנתניהו עולה לגבהים מאוד מאוד גדולים שהם תמיד גבהים אפוקליפטיים, או שהכל נהרס או שאנחנו חוגגים את החגיגה של השחרור המוחלט. כן. והם רוצים איזה לשון יותר נורמלית. הדבר הזה גם משליך כמובן על המצב הרוח הישראלי. גם הישראלים הרי נעים בתוך מצבי רוח בין האסון הנוראי שאולי הולך להתחולל עלינו לבין, הייתי אומר, לבין ההישג הגדול שאולי בשחרורנו מתוך הדבר הזה. אמריקאים ואובמה מנסים אולי להנמיך את הלהבות, מצד שני הם נקראים על ידי הרפובליקאים, על ידי אחרים בזה, לבוא ולומר מהי המדיניות. יש את הסוגיה הרוסית, יש כמובן את הסוגיה של דאש, יש את הסוגיה בכלל של שבירת כל המסגרות בכלל בעולם, ולכן אובמה יש לו בהחלט צלחת מלאה עם בעיות שאלו הצליח לפתור, ובמובן הזה נתניהו נכנס לאיזושהי, הייתי אומר, נישה מסוימת שרואה בנשיא אובמה ככישלון ברמה הבינלאומית אסטרטגית. יש איזה סיכוי שאובמה יוותר על הסכם עם איראן כזה או אחר, אבל יוותר בסופו שלנו ויגיד לא, אי אפשר להגיע להסכם, אפרופו כל מה שאמרת עד עכשיו? תראה, יכולים להיות כמה סנריים. אחד יכול להיות שהאיראנים בכלל לא יסכימו. אנחנו עוד לא יודעים אם הם יסכימו לכל הדרישות האמריקאיות. שתיים, יש את התפיסה לגבי קרי, למשל. השבוע היה מאמר ארוך לגבי קרי, כמה קרי, כפי שראינו אותו גם בשיחות כאן, 14 פעמים שהוא ביקר בירושלים, ואנשים אמרו שאתה זוכר את אותה אמירה שמזכיר המדינה הוא אובססיבי. האם תהיה שם איזה אובססיה להשיג הישג? האם אנחנו, מצד אחר, אתה יכול לבוא ולומר, במידה והם לא משיגים הישג, לאן אנחנו הולכים? לכיוון יוני. האם אנחנו הולכים להטלת סנקציות נוספות על ידי הקונגרס? מהי האלטרנטיבה? הרי נתניהו אמר, we want a better deal. זה bad deal? We want a better deal. עכשיו, איך עושים better deal אם הדיל הזה אפילו לא מתקבל? ככה שהבית הלבן מאוד מוטרד אם גם הדבר הזה נופל. צריך לזכור שאנחנו נמצאים בוושינגטון בכמה מופעים. אחד, למשל, בית המשפט פסל כרגע הודחה את סוגיית ההגירה. אותו חוק מאוד חשוב. בית המשפט העליון האמריקאי עומד כרגע, יושב על המדוכה, לראות האם בכלל חוק הבריאות של אובמה יעבור. היום היו לאובמה תוצאות מאוד טובות בזירה של הכלכלה, עם ירידה דרמטית באבטלה. אז הנשיא מחפש הישגים ליצור פה איזושהי מורשת, מה שקוראים legacy. והשאלה האיראנית היא legacy מאוד מאוד חשוב, כמו הזירה הבינלאומית. אין ספק אבל שהנשיא האמריקאי לא רואה עין בעין עם ראש ממשלת ישראל, אבל הוא נזהר על מנת לא להפוך את הדבר הזה ליריבות אמריקאית-ישראלית. הדגש בבית הלבן ובקרב הדמוקרטים שנתניהו הוא הבעיה ולא ישראל, והם רוצים לראות איך הם ישחקו בדבר הזה. כמובן הבחירות בישראל הן תחרנה לאן הכיוונים. אוקיי, פרופסור שיין, אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת. תודה רבה. תודה. טוב, הנה עוד דן.